היום הוא יום חג לקצרין, לגולן כולו ולמכללת אוהלו כמובן. אנו מארחים את כבוד המשנה לראש הממשלה, חברי הטוב, השר לפיתוח הנגב, הגליל והגולן, סילבן שלום. רק אתמול יצאנו לדרך, זה היה באוקטובר 2010. לקחנו ענבים מכרם הרוח בצפון רמת הגולן, לקחנו קצת טל פלטר שמאוד עזר לנו, והרבה מאוד תקווה. היום יש לנו את יין אוהלו, שאותו משיקים היום בגאווה רבה, ויש לו טעם של חלומות. מי שהביא את הרעיון לאוהלו זה דוקטור שמעון אמר, ראש מכללת אוהלו. עולם היין הוא עולם ומלואו. מדובר בתחום מקצועי קדום אשר לא הפסיק מאז ימי קדם להתפתח עד עצם היום הזה. זהו תחום שתומן בחובו חקלאות הכרם, אקלים ומטאורולוגיה, ביולוגיה ומיקרוביולוגיה, כימיה, טכנולוגיות ייצור, כלכלה ושיווק וגם ניהול. המדע שנמצא בתחום הזה הוא מדע מרתק, הוא מלא בנשמה, נשמה בלמידה שלו ונשמה בייצור של היין עצמו. תהליכי הגידול והייצור של היין הם מורכבים וחכמים. דורות של מגדלים ויצרנים השקיעו בזה את נשמתם על מנת לטבוע בכל בקבוק יין את חותמם האישי. במכללת אוהלו אנחנו שוקדים בימים אלה עם שותפינו ממכללת בון בצרפת, בראשותו של ז'אן לוק פרו, ואוניברסיטת דיז'ון בראשותה של פרופסור מישל גיום, על כתיבת תוכנית בינלאומית לתואר ראשון במקצועות הכרם והיין. יחד הפכנו רעיון תיאורטי למשהו מעשי, ממשי ויישומי. אבל אדוני המשנה לראש הממשלה, או יותר נכון השר לפיתוח הנגב והגליל במקרה הספציפי הזה שאנחנו מדברים עליו, כל זה לא היה מגיע לכלל מימוש ללא ביקורך במכללת אוהלו וללא הבנתך לחשיבות הקמת היקב הלימודי. לאחר ביקורך הראשון בשנה שעברה, זיהית אדוני השר את הפוטנציאל הטמון במיזם לטובת המקצוע עצמו, לטובת הגולן והגליל ולטובת קידומו של האזור כולו. ובזכותך ובזכות התקווה שאתה ואנשי משרדך ויחד איתך מנכלית המשרד אורנה, הצלחתם להפיח בנו ובתוך המיזם את הרוח הנדרשת כדי לרוץ קדימה ולקחת עלינו את המשימה החשובה הזו ולהגיע ליום הזה. רק אנשים כמוך, אדוני השר, וכמו הקולגות שלי, כמו שלום וטל פלטר ויהודה וסמי ואלי וכל האחרים, בעלי חזון היכולים לראות את העתיד כאן ועכשיו, יכולנו להוסיף עוד אבן בבניית חבל ארץ זה, ובמקום הזה, כמו הגולן וקצרין, הם היו המקומות הראויים ביותר להוביל את הכשרת בעלי המקצוע הזה ברמות השונות שנדרשים בתעשיית היין. סמי, שהכל יכול, הוא גם יכול לשכנע את מליאת המועצה לייעד את בית הספר הראשון שקם בקצרין ושכולם התחנכו בו להקמת יקב לימודי בלב השכונה. סמי, איש חזון וביצוע. תודה על האמון, על התמיכה, תודה על הסיוע ופתרון כל בעיה. נאמר כבר, יין ישמח לבב אנוש. והיום באמת אנחנו שמחים. אנחנו שמחים לארח את סילבן, אנחנו שמחים לחנוך את היקב המדהים שראינו, ואנחנו שמחים להיות פה ולעשות עוד דבר חשוב, עוד דבר יפה, עוד דבר מרשים, עוד דבר איכותי בקצרין וברמת הגולן. אני זוכר שהצגנו חזון ותוכנית רחבה, אבל בנושא היין סילבן מיד אמר, בזה אני אעזור לכם. וזה נתן לנו את היכולת להעיז, כי האישורים, כל מה שקם פה, והושקעו פה מאות אלפי שקלים בשיקום המקום, בציוד, כל זה עשינו, התחלנו עוד לפני שקבלנו את האישור התקציבי מהמשרד, וכמובן בלעדיו לא היינו יכולים לעשות את זה.
זכינו לכך שעקבי רמת הגולן נרתמו למאמץ והפכו לשותפים אסטרטגיים של התוכנית. הם תומכים בנו לא רק במלגות לסטודנטים, שהמלגות האלה באמת מאפשרות לסטודנטים האלה ללמוד לימודים שהם לא זולים. חלק מהסטודנטים שלנו לא היו לומדים היום ללא הסיוע של עקבי רמת הגולן. אבל הסיוע שלהם לא מסתכם בכך. טובי המרצים של התוכנית הם עובדים בכירים, מנהלים בעקבי רמת הגולן, מהמנכלית ועד היינן הראשי, ועל כך נתונה תודתנו. סילבן, אולי בנימה טיפה יותר אישית, היכולת שלך להתחבר ולאמץ את חזונם של האחרים ולאפשר להם להתממש היא כל הציונות על רגל אחת. תודה רבה. איך שירדתי היום מהאוטו, במקום הראשון שבו הייתי, רק לנשום את האוויר הזה של הגולן, כל הריאות שלך מתמלות באיזה אוויר מדהים, נקי, טהור, זך. יש לך ממש התרחבות של כלי אדם, התרחבות של הלב, ואין ספק שכל פעם שאני נמצא כאן, מצד אחד זה הרגשה של חוץ לארץ, מצד שני זה כל כך שלנו. לכן הייתי כאן לפני שנה וחצי, ואני מאמין תמיד ביתרונות יחסיים. כל אחד צריך שיהיה לו יתרון יחסי. אם כל אחד מתעסק בהכל, בסופו של דבר הוא לא מצליח. קח מה שאתה טוב בו, תמקסם אותו, בסופו של דבר תגיע. וגולן ויין זה דבר שהולך ביחד. וכאשר רוצים ללמד משהו שלא נמצא במקומות אחרים, כשיש גם את התמיכה של אוניברסיטה המכובדת בצרפת, אז כמובן שהדבר הזה הוא דבר שמבחינתי היה היתרון היחסי של כל התוכנית שיש כאן באוהלו. ביחד נעשה ונצליח, אמן ואמן. הסטודנטים שלנו השנה, למעשה בשנה שעברה, המחזור הראשון, ייצר סדרה חדשה ראשונה של יקב אוהלו, שנקראת אוהלו 2010. הביקבוק לאחר 18 חודשי התיישנות בחוויות, נעשה לפני כשבוע, ואנחנו גאים, שמחים, להעניק למשנה לראש הממשלה ולשר לפיתוח הנגב והגליל את הבקבוק מספר 1, אשר נקרא אוהלו קברנה, קברנה סוביניון של בית הספר למקצועות הכרם והיין, מכללת אוהלו בקצרין. בהוקרה והערכה לשר סילבן שלום, המשנה לראש הממשלה והשר לפיתוח הגליל. אלי, אני שם יד. זאת אומרת. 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 זאת אומרת